השקט הזה לא מוצא חן. הופה, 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 היי, תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי, שאתה עצוב כל כך, זה לדרך אל תשכח, תשאיר איתנו את ההופה, הופה, היי. אני כל כך אוהב להסתובב ולטייב בכל מקום, בכל פינה שיש בארץ ישראל. רגע גדול, רגע חגיגי, רגע היסטורי, כצלה. משגרים את הלוויין עמוס. 10 שנים של עבודה, אלפי שעות של מחקר, ועכשיו הרגע הגדול. כצלה, אל תסתכל עליי ככה, אני הייתי עד להרבה גלילות של לוי. אבל הפעם זה משהו מיוחד. תצאו להפסקה. אני רוצה אתכם תוך חצי שעה פה לבושים ורעננים לשיגור. יותר שמאלה, שמאלה. זהו, זהו, עכשיו זה טוב. דום דום! דום דום, שקט! ביי! איגל! איגל! אבי! לאן הם נעלמו? לאן הם נעלמו? אמרו שהולכים להציץ במטוס, כבר שעתיים שנעלמו לי. תמיד, תמיד משאירים אותי פה עם העבודות הקשות, עם העבודות המסוכנות, וקר לי פה, ו... דום דום! די, שקט! גם אותו תקעו לי. שלא יאומן. הנה החלום שלי הופך למציאות. טוב, לוי, אתה קיבלת את החזית מזג האוויר? אני לא רוצה יותר שום פשוט, היה לי מספיק בשנה האחרונה. טוב, אני לא יודע למה אני מזיע, אולי זה מהתרגשות. טוב, לוי, אנחנו מוכנים? אוקיי, בבקשה, לחץ שמים. לחץ אוויר. לחץ. מה זה? תלחץ, תלחץ פליי, מה זה? הכל השתבש לי פה. תלחץ, תלחץ פי. למה זה לא משדר? מישהו מפריע לי פה? 10 שנים יודעת לדמיון, תלחץ, היי! כל הזה משתביש פה, ממה נכנס לתוך המסך? תלחץ, בי! לא! אבי, אתה יודע שהחלום הכי גדול שהיה לי בילדות, זה היה להיות טייס. דווקא מתאים לך להיות טייס. מה אני אגיד לך, איגל, אני יותר גבוה מקורקינט, לא מתרומם. רגע, אז למה לא נהיית טייס? מה, תראה כמה שהם רצו אותי עם קורס טייס? ו? הם לא השיגו לי מטוס, מה, נו, נו. האמת היא שבחרתי מקצוע הרבה יותר מסוכן. איזה? אסטרונאוט. ראית פעם סמר שהוא לא אסטרונאוט? איגל, תגיד את האמת, תגיד שזרקו אותך. חייך, מי זרק אותי? טוב, היה לי פחד גבעים, אוקיי? חוץ מזה, אל תתחיל איתי. אל תתחיל איתי. הנה פרה. מה הוא? קום, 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 קום. נראה לי עצבני גם. אבי, התעשייה האווירית מייצרת טילים, מטוסים ללא טייסים, לוויינים. כמו כן, התעשייה מייצרת... יופי, באמת יופי. פררה, כדאי שגם אתה תקשיב, אוקיי? זוהי חברה בקנה מידה בינלאומי, 17,000 עובדים כמובן, והייתי מוסיף ואומר... אבי. מה? למה אתה מדבר ככה? מצחיק, מצחיק מאוד, באמת מצחיק. מה? אני קורע את עצמי, מעמיס תפאורה, ואתם משחקים בטייסים. אמרתם שאתם הולכים ל5 דקות, כבר שעתיים שאתם משחקים כאן. ותקעתם אותי עם התפאורה וגם עם דומדום. דומדום, דרך אגב, מרחרח פה יותר מדי בסביבה. נו מה, זה סימן שהוא צריך לעשות משהו. כן, פררה, תעשה לי טובה, אנחנו פה בהסברים על המטוס. קח את דומדום לעשות פיפי. תגיד לי, אתה לא חושב שאתה מגזים? למה? לא מספיק שאני סוחב בשבילכם גם דומדום על הראש שלי? אדוני, זה כלב שלך בדיוק כמו שזה כלב שלנו. עכשיו אתה תקשיב טוב. שקט, איזה יום היום? יום שלישי. וביום שלישי תורו של מי לקחת את דומדום? בסדר, אני אקח אותו. אוקיי, אבי. מה? אני נוסע עם פררה לעזור לו עם התפאורה. נו. תגיע כבר ברגל, אוקיי? למה ברגל? למה שאני אגיע ברגל? או, קוטר, זה לא רחוק. בואו. אוי, כל פעם ברגל, ברגל, ברגל.
אני לא מבין אותך, אני לא מבין אותך. אתה משגע אותי לפעמים, אתה יכול להסביר לי את העניין הזה. עברנו כבר את כל התעשייה האווירית, אני נגרר אחריך עם הרצועה הזאת, וכבודו לא מוצא לי מקום לפיפי. אני לא מבין, אתה לא יכול כמו כל כלב נורמלי, לגשת לאיזה דשא, לגשת למשהו ולעשות. מה אתה צריך לסבך את העניין הזה? אני רוצה ללכת לחברים שלי בחייך, דום-דום. אני מתפלא על... מה? אתה מתבייש ממני. נו, באמת, הצחקת אותי עכשיו. נו, גש, תעשה פיפי ותעשה לי טובה, תעזוב אותי מהדברים האלה. נו, גש, תעשה כבר פיפי. דום-דום, דום-דום, אמרנו, אמרנו פיפי, לא מרדפי לילה. דום-דום, אני... בוא... אני המום. אני בחיים לא ראיתי דבר כזה. זה נראה לי כמו כמו יצור מהחלל. היי, סלח לי, מי אתה? מה זה? אני לא מבין שום דבר. מה זה, אוזניות? באוזניים? מה, הוא רוצה עכשיו להשמיע לי קונצרט חללי? מה זה? אני יצור מכוכב אחר, נחתי נחיתת חירום, זקוק לעזרה מיידית, S.O.S. בסדר, אתה נראה לי דווקא נחמד, אבל אני לא יודע איך אני יכול לעזור לך. יש לי רעיון. דום דום. גש מיד, תקרא לפררה ואיגל. מיד תגיד להם שיש מקרה חירום. גש. מהר. בסדר, אני הבנתי, אתה תקוע, אבל אין לך מה לדאוג. מיד יגיעו החברים שלי, פררה ואיגל, ויהיה בסדר. אנחנו נשתדל לפתור לך את הבעיה. יהיה בסדר. לפי המחוג, חסימה באה מפה. אז 10 שנים ומישהו מצליח לשבש לי את העניין הזה. בטח, מישהו שכח פה מכשיר אלקטרומגנטי. השריפה הוא כזה מסודר וכזה פרוך. הופ, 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 הופ. מה זה השן שם בחשמל? אני צריך לבדוק את זה, אולי משם באה חסימה. רק רגע, אה? בוא, דודו, בוא. יגאל, מה זה המטוס הזה? מה המטוס? זה נראה לי כמו חללי. איזה מטוס? אבי, מה עושה פה כפול הראש הזה? יגאל, זה לא כפול ראש, קוראים לו קוסמולינו, והוא מכוכב צצקנוז. הוא נחת פה נחיתת חירום, הוא זקוק לעזרה. יגאל, אני בהלם. אה, בהלם? אני בשוק. אתם בשוק, אני בטראומה, אני מסביר לכם, הוא נחת פה נחיתת אונס, אנחנו צריכים לעזור לו לחזור. רגע, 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 מה אתה מהר? רגע. אנחנו באזור סודי. זה לא עניין שלנו, צריך להסגיר אותו לאנשי הביטחון. אולי הוא מרגל בכלל. להסגיר אותו? כן. אתה יודע מה יעשו לו אם יתפסו אותו? הרי יפרקו אותו לחתיכות קטנות. אתה מכיר את כל המדענים הסקרנים האלה? תמיד רוצים לגלות מה יש בפנים. חבר'ה, על מה אתם מדברים? זה יצור חי ונושם כמו דונדום שלנו. הוא זקוק לעזרה. רגע, תן לחשוב, תן לחשוב, אוקיי? שנייה, תן לחשוב. בוא נה, הוא נחמד הקוסמוליטיק. קוסמולינו. קוסמולינו שלך. מה הבעיה שלו? הוא הסביר לי קודם שזה משהו עם המצברים לא בסדר. תנו לי לבדוק. אני למדתי בבית ספר מקצועי. מה הקשר בפקידות למצבר, אה? הפרעות, הפרעות, הפרעות. אתה רואה? עכשיו יגלו אותנו. הלכה הופעה, הלך הכל. זה בור. דה מה? תן לי לטפל בזה, אני אנסה לעצור אותם, אוקיי? אני אשאר פה. מה זה החשמל הזה והעשן? אני מוכרח לראות לפני ש... סליחה? אסור לעבור. אסור לעבור לשם. אסור לעבור? לא, אסור בשום אופן לעבור. אסור לעבור? אסור לעבור. אני אבו מהקטע, ואתה אומר לי אסור לעבור? מי אתה בכלל? יגאל. איזה יגאל? מופאי. תגיד המופאי. אני מכיר. הנכדים שלי הרוסים עליכם, איך הגעתם הנה? יש לנו פה מחר הופעה לילדי התעשייה האווירית. מה אתה אומר? תגיד לי, ומה זה כל האשן הזה והחשמל? זה התפאורה שלנו להופעה. תפאורה להצגה? כן, כן. ומה זה גם ציר תפאורה שלנו? זה התפאורה שלנו, דובה לבנה את זה מיוחד להופעה. הבנתי אותה. תשמע, אני מוכרח לשגר איזה לוויין פה, ומשהו לא מסתדר לי פה. מה עושים? אולי אתה יודע. ניסית את כל הכפתורים? את כל הכפתורים, ניסית שם אחד, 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 ניסית את כל הכפתורים ביחד. לא, אבל בבת אחת? בבת אחת. אוש,
נכון, חשבתי, זה בדיוק מה שאני צריך לעשות, את כל הכפתורים בבת אחת אני צריך... תשמע, אדון רקטה. כן, אברהם רקטה. אברהם רקטה. אינג'ינר, אברהם. תלך לשם, ותנסה ללחוץ בבת אחת על כל הכפתורים. זה רעיון, זה... אל תשכח להזמין את הנכדים מחר להופעה. יוצא מדקה, תאמין לי, יגאל פה, יפה. תאמין לי, שאם הכל מסתדר, אני משגר לך את הלוויין באמצע ההופעה. מה, באמצע ההופעה? בשידור חי? מילה של אברהם רקטה זה מילה, תאמין לי, באמצע ההופעה. רעיון גדול, רעיון גדול. תודה רבה לך. תשמור לי מקום שלא יהיו שם בעיות, בסדר? לוויין, בשידור חי? כן. רעיון גדול. רקטה? אברהם רקטה. זהו, אבי, הכל בסדר, המצבר טעון. אל תשאל איזה בלגן נכנסנו, מישהו הגיע, יגאל יצא אליו, מי יודע מה יהיה. חבר'ה, אני חושב שהבנתי הכל. אם אנחנו לא עוזרים לקוסמולינו הנחמד הזה להמרים מפה, הוא בצרות, ולך תדע אם אנחנו מגיעים להופעה. אבל המומחה אומר שהכל בסדר. הוא רק צריך לחבר למצבר פלוס לפלוס, למינוס למינוס, והכל בסדר. אה, כן? כן. אז קוסמולינו, אין ברירה. צריך להיפרד ממך, זה לא קל. היה נורא נחמד להכיר אותך. סע לשלום, סע בזהירות. ותיזהר בסיבובים. להתראות נחמד. להתראות. להתראות. חבר'ה, להופעה, מהר. קדימה. אנחנו ממהרים, בואו. הופה! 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 ולא טייס, אהבה בשחקים, אף פעם לא נמאס, מרחף על הקרקע מנופח כמו טווס. בלעדייך כבר אמרתי, אני מטוס ללא טייס. אני מאוהב, מרגיש ברומים, אני באוויר, עובר מרחקים, טועה כמו ציפור, על שבר ענן. ואת קניתי, קניתי, ביקור ובזמן, בלי גבור, אפים רק תגידי לאן. בלעדייך אני, מטוס ללא טייס, אהבה בשחקים, אף פעם לא נמאס, מרחף על הקרקע מנופח כמו טווס. בלעדייך כבר אמרתי, אני מטוס ללא טייס. Oh, אני הלוויין, ואת הכוכב, טייס בדיוני, כולו מאוהב, כוח משיכה, בלך ובני, כמו בום אלכוהולי, אלכוהולי, עברת למולי, למולי, ושים המסלול הוא שלי. בלעדייך אני, מטוס ללא טייס, אהבה בשחקים, אף פעם לא נמאס, מרחף על הקרקע מנופח כמו טווס. בלעדייך כבר אמרתי, אני מטוס ללא טייס. שמש תזרח, היא תזרח, ולילה ישכח, הוא ישכח, חייכי העולם הוא שלך. כי בלעדייך אני, מטוס ללא טייס, אהבה בשחקים, אף פעם לא נמאס, מרחף על הקרקע מנופח כמו טווס. בלעדייך כבר אמרתי, אני מטוס ללא טייס. אני מטוס ללא טייס. אחר הצהריים טובים, ילדי התעשייה האווירית, כמה שאנחנו נהנים להיות איתכם כאן, אין לכם מושג. נהנים זה לא מילה. באמת. אני... כל כך אופטימי, אבי, אתה יודע... יגאל, מה עושה אותך כל כך אופטימי? מה? אתה לא יודע שאנחנו משגרים בשידור חי לוויין לחלל באמצע ההופעה? לא סיפרתי לך? פה? לא הספקת כנראה. נו, ולבקר יומיים בתעשייה האווירית, זה לא להיות אופטימי? אתה יודע כמה שאני אופטימי? אתה יודע איזו הרגשה נהדרת שיש לי? אתה צודק מאוד. באמת? אתה צודק. יגאל, אתה יודע כמה דברים טובים בארץ יש שאני מכיר?
מה למשל, פררה? למשל, אריאל זילבר. נכון מאוד, אז אמר שרוצה להתראות איתנו אחרי המבול. אריאל זילבר! ושתף והחריב את עולמו חוץ מנוח ובני ביתו וכל החי אשר היו איתו והם נשארו כדי לפרוט ולרבות כי זה מה שהם ידעו לעשות וכך התחיל העולם שני כמעט כמו מבראשית וזה הסיפור על קצה המזלג על אודות נוח אבל אני לא דואג כי זה קרה לפני הרבה שנים ועכשיו החיים הזמניים משתנים ויש לי עוד סיפור כמו זה האחרון על גז כזה שנקרא אוזון והוא ממלא את השמיים וסימנו הוא שלוש ולא הוא שתיים והוא ההגנה מפני השמש והקרינה ואם לא נשמור עליו במהרה הוא ייעלם מאטמוספירה ויש עוד גז שאני לא מכיר והוא נמצא במטהרי אוויר ובכל ספרקט שומרים באנגלית ומי שלא משתמש בזה שיקום ויגיד כשהגז משתחרר הוא עולה לשמיים אוכל ונוגס מן האוזון שמגן עלינו ואם הוא לא יהיה פה במהרה תהיה לנו כאן איזה תזרה והמבול יבוא שני וזה עיקר התחזית זה עוד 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 אנחנו מרזיסים כאן לבטח והאוזון מתפרק לו בשטח נוצרת סביבנו חגורה של CO2 היום ונורא החגורה הזאת את הקרינה קולטת ושום דבר היא לא פולטת ולפי החישובים של המהנדסים הקרחונים שבקטבים נמסים עולמנו הולך ומתחמם ומבלי שנרגיש הים מתרומם והים גולה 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 והים עולה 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 ואנחנו לא עושים דבר ורק בורחים כשמאוחר ופתאום הים יפרוץ לכל עבר יגיע לגובה של 50 מטר וזהו זה מה שיהיה בסוף ותגידו שלום לכל הרי החוף הוא יהיה אז מאושר יביט בשמיים ועל הנוף וייתן למבול הזה לחלוף ואז אחרי שירדו המים יעסקו כולם במלאכת כפיים יתחילו לפרוט ולרבות כי זה מה שאנחנו יודעים לעשות העולם יתחיל שוב בשלישית כמעט מבראשית זה עוד עוד זה עוד עוד שלא יישאר מהן כלום בסוף ועל אודות המבול ונוח דברים כאלה אי אפשר לשכוח ויש לי עוד ציפורים הרי והשכם אבל פה צריך אולי לסיים להגיד שלום ותודה רבה ולהתראות במבול הבא כמה שאני אוהב את אריאל זילבר. תודה רבה לאריאל זילבר. מה קרה? אברהם רקטה, מה הוא רוצה במצרפה? תראה, לחצתי על כל הכפתורים ושום דבר לא עובד, מה לעשות? את כל הידיעות הורדת? זה הורדתי, כמו שאתה אמרת לי, זה שום דבר לא עובד, מה לה? את החלונות פתחת? פתח. שכנס אוויר, אוויר. נכון מאוד, אתה צודק. תתחילו בלעדיי, אני כבר באת, תגמור שם שלום. פררה, גש מיד לקוסמולינו ולחללית, ותדאג שימריאו מפה מיד, כי אי אפשר מסתבר לשגר את הלוויין, משהו לא בסדר שם. גש מיד, גש!
אתה עוד כאן? תן לי לבדוק. נו בטח, הפכת את כל החיבורים. אומרים לך פלוס לפלוס ומינוס למינוס. זהו, עכשיו הכל בסדר. תמרים מכאן מיד לפני שיגלו אותך. להתראות. משהו על יגאל החבר שלי. אתם רואים אותו כאן על הבמה, עומד, מדבר, שר, מצחיק, כזה ביטחון. אל תראו אותו ככה, תדעו לכם שיגאל הוא ביישן גדול מאוד. כן, כן. כשהיינו ילדים בבית הספר, הייתה לו חברה, ויגאל היה כל כך ביישן שהיא ביקשה ממנו חברות. ורק אחרי חצי שנה, אחרי שהיא אמרה לו אולי איזה 1,000 פעמים, אני אוהבת אותך, אני אוהבת אותך, הוא העז ואמר לה, תראי, ביישן אוהב אותך. בשמלה אדומה וצמה אדמונית, חיוכה כמו מלאך וכולה חיננית, התאהבתי ועיניה יפות ובצבע שקט, גם שפתיה ורודות, יש לה אף סולל, איך נגנבתי. ביישן, מתי תלמד כבר? באהבה יש גם כללים, צריך לומר שלוש מילים. ביישן אוהב אותך, ביישן אוהב. כשעברה לידי והיה עוד אפשר, ועלמו המילים והיה מה לומר, איך נחנקתי. מביטה בעיניי ואני מתבייש, מבטה התמים, איך אני מתרגש. שוב הסמקתי. באישה, מתי תלמד כבר? באהבה יש גם כללים, צריך לומר שלוש מילים. ביישן אוהב אותה, ביישן אוהב אותה. ולפתע נקשה, התקרבה עד מאוד, לחשה לי מילים, לחשה לי סודות, איך הקשבתי. גם אני ביישנית, התביישתי לומר, והושיטה לי יד, הירח זהר, התאהבתי. ביישן, מתי תלמד כבר? באהבה יש גם כללים, צריך לומר שלוש מילים. ביישן אוהב אותך, ביישן, מתי תלמד כבר? באהבה יש גם כללים, צריך לומר שלוש מילים. ביישן אוהב אותך, ביישן אוהב אותה, ביישן אוהב אותה. התאהבתי. אצלנו בכיבוש ולעוד פרות שמנות, בו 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 בו. אבי, אבי, ויש... מה אתה עושה בקיבוץ? מה אני עושה בקיבוץ? אני הולך לבקר את אריאל זילבר! בואו! בחממות גדלים.
גם מוזיקה והפרות רוקדות ותנסו אתם לחלוק פרה רוקדת רוק כשתרנגולות על הביצים דוגרות איזה מין מזל שיש עוד מתנדבות ויש גם גן ירק יש חסות קישואים צלים יש גם כרובים ושאר הירוקים יש עוד מוזיקה והפרות רוקדות האם ניסיתם כבר לחלוק פרה רוקדת רוק כשתרנגולות על הביצים דוגרות וואלה יש מזל שבאות עוד מתנדבות ויש גם אנשים ויש גם עונשים יש גם בני אדם אצלנו בקיבוץ קיבוץ הגלויות יש גם מוזיקה והפרות רוקדות האם ניסיתם כבר לחלוק פרה רוקדת רוק כשתרנגולות על הביצים דוגרות וואלה יש מזל שבאות עוד מתנדבות ויש גם אנשים ויש גם עונשים יש גם בני אדם אצלנו בקיבוץ קיבוץ הגלויות אצלנו בקיבוץ! תודה רבה לאריאל זילבר! אצלנו בקיבוץ! אדוני, אתם מוכנים לבקשה לשבועי פעמים, תעשי לי טובה. אני עשיתי כל מה שאמרת, לחצי כפתורים, פתחתי חלונות, הכל, שום דבר לא עובד, מה אנחנו עושים? בגלל צריך לשדרג את הלוויין ושום דבר לא קורה. אני ידעתי, ספירה לאחור. עשית? אוש, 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 שכחתי לספור את זה, אתה צודק. אז בוא נספור עם הילדים, יש לנו הזדמנות עכשיו. בואו איתנו ילדים, תעזרו לאברהם רקטה לשלוח את הלוויין. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, חמש, שתיים, אחת, אפס! יש, תראו איזה יופי! ילדי התעשייה האווירית. התחלתי את המופע כשאמרתי לכם שאחרי יומיים שאנחנו נמצאים פה אני אופטימי. עכשיו שאני פוגש אתכם אני הרבה הרבה יותר אופטימי. אנחנו רוצים להודות לאורחים שלנו. לאריאל זילבר! לצ'יקו ודיקו! לאייל גפן! וכמובן לדומדום! דומדום שלנו! בואו דומדום, בואו איתנו בחזק! הופה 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 שיר איתנו את האור